כבר כמעט 7 שנים שאני עוקבת אחרי מה שקורה ביוטיוב. אני צופה די אדוקה, מגיבה מדי פעם, יוצרת סרטונים בעצמי, ואפילו הייתי בשני וידקונים. וידקון, למי שלא יודע, זה כנס מאוד גדול לחובבי יוטיוב בחול. אחד בארצות הברית ב-2012, עליו עשיתי סרטון ממש ארוך שאני עדיין גאה בו, ואחד באמסטרדם ממש באפריל האחרון. אני עדיין עובדת על הסרטון הזה. חלק נכבד מהחברים הכי טובים שלי הכרתי בזכות אחת מהקהילות שפעם הייתי יותר פעילה בהן, שנוצרו סביב ערוץ יוטיוב. לכאורה, כנס יוטיוב ראשון בארץ אמור להיות דבר משמח עבורי, אבל מאז ששמעתי לראשונה על פלייקון, פסטיבל כוכבי הרשת, אני לא בטוחה ששמחה זה בדיוק מה שאני מרגישה. עכשיו, קשה לי מאוד לנסח במילים מה מפריע לי בדיוק במצב קהילת היוטיוב בארץ ובעצם קיום הכנס הזה. הרוב מסתכם בתחושות בטן בלבד, אבל אני אנסה בכל זאת. אני בטוחה שלמעטים מאוד מכם יהיה בכלל אכפת מזה, אבל בגלל שלי כל כך אכפת, אני מרגישה שאני חייבת להוציא את זה מהמערכת שלי. את כל מה שרציתי להגיד בנושא ניסחתי קודם בכתב, אז כדי לא לסטות מהנוסח שבסופו של דבר הגעתי אליו, אני פשוט אקריא לכם את מה שכתבתי. עושה רושם שכמו תמיד לוקח זמן לדברים מחול להגיע אלינו לארץ, וזה כולל גם את הקונספט של יוטיוברים. בחול, היוטיוברים הראשונים שהגיעו למעמד של מפורסמים, בדרך כלל עשו את זה אחרי זמן ארוך של יצירה ללא תמורה, קיבלו את הפרסום די בהפתעה ונאלצו להתמודד לבד עם ההשלכות שלו. בארץ, הקהילה, אם אפשר לקרוא לה ככה, של יוטיוב, נוצרה לא בדיוק בצורה אורגנית כמו הקהילות בחול, אלא נוצרה כסוג של העתק בדיעבד של משהו שעובד אצל אחרים. זה נכון שגם בחול גדל כבר דור של ילדים שסוגדים ליוטיוברים ורוצים להיות מפורסמים כמוהם כשהם יהיו גדולים, וזאת בעיה בפני עצמה, אבל אני חוששת שהשלב הזה הגיע אלינו אולי מוקדם משרצוי. לדעתי קרה תהליך פרסום מואץ מדי של אותם טלנטים צעירים שמוצגים ברוב תפארתם בעמוד הראשי של האתר של פלייקון, רובם בני נוער. מצד אחד, ילדים מתחילים לחשוף את עצמם ברחבי האינטרנט בגיל מוקדם מאוד ומייצרים תוכן שאפשר להתווכח על איכותו וערכו האמנותי. רק אתמול כשהייתי בעבודה, מתחת לחלון שלנו שמעתי ילדים מצלמים סרטון. אחד הילדים עשה הקדמה והכריז על אתגר הטיפוס, ואז הם צילמו את עצמם מטפסים על דברים. אנחנו מספיק עמוק בתוך זה שכבר יש סרטוני פרסומת כמו קומנטרים שלועגים לתופעה הזאת. אנושיות רשת. פעם עשיתי את אתגר הקילבון, ואז היה לי רוק בפה. מצד שני, המוני ילדים אחרים גם צורכים את התוכן הזה, שמתאים לרמה המנטלית הזאת וגורמים לפרסום של אותם יוצרים. במקביל, יש גם אנשים ברובם צעירים שיודעים שיש פוטנציאל עצום לתוכן שפונה לילדים, או פשוט תוכן רדוד וממוחזר מסרטונים מחול, ומייצרים כזה במודע, וגם זה עובד. I just can't believe that people watch this. It's kids. If you ever encounter something on YouTube so stupid you can't explain it, the answer inevitably? Kids. It's kids. There's kids. אני לא מתכוונת למשל לשוגר זזה, שגם פועלים כבר יותר מעשור וגם לא מכוונים בהכרח לקהל בגילאים האלה, אף על פי שילדים בהחלט צופים בהם. הנה אני עושה אנבוקסינג לבננה! עם מי אני צוחק פה? אני הרי חלק מזה! הצעירים המפורסמים האלה מקבלים פתאום כוח והשפעה עצומים לידיים, ובאופן טבעי צריכים איזה מבוגר שיעזור להם להתמודד עם זה. כנראה אנשים מבינים עניין זיהו את הצורך הזה מוקדם, וכתוצאה מכך קמו סוכנויות ייצוג ומיתוג שהחזון שלנו לגלות ולטפח את הדור החדש של יצרני התוכן בישראל, ולרכוש כלים שיעזרו להם ללטש את כל אשר ירצו ליצור. בהתחלה זה נשמע מאוד יפה ונדיב, אבל אני חוששת שבפועל המטרות שלהן הן לא בהכרח שיפור מהות התוכן או חיזוק הקהילה או אפילו הצלחת הערוץ, אלא פשוט כסף? יכול להיות שאני טועה, שזו בכלל לא המטרה העיקרית, ושהסוכניות האלה מלאות באנשים ערכיים ומוכשרים, שכל מטרותיהם טהורות ומלאות רצון טוב. החברים שלי ואני פגשנו כמה מהם בווידקון באמסטרדם, מחלקם קיבלנו רושם טוב ומחלקם פחות, אבל נראה שבסופו של דבר, לפחות כלפי חוץ, כל ההצלחה הזאת מתנקזת לפרסומות. מה עושים כשיש לך כל כך הרבה צפיות? מנצלים את הקהל לפרסומות. וכאן יש לי עוד בעיה. בחול, בשלב שבו ליוטיוברים כבר היה ניסיון ביצירת תוכן איכותי מספיק וקהל גדול מספיק, הם התחילו לקבל הצעות לפרסם דברים בעיקר עבור הקהל שלהם, ולפעמים עבור קהלים חיצוניים. עם הזמן, ובגלל מחסור בתקנות בנוגע לפרסום ביוטיוב, נוצרה מערכת יחסים מוזרה בין יוטיוברים שהתחילו לייצר סרטוני פרסומת כאלה לבין הקהל שלהם. מנויים שהיו נכנסים לעוד סרטון רגיל של הערוץ האהוב עליהם, צופים בו לכל אורכו ומגלים בסופו של דבר שבמשך כל הזמן הזה הם צפו בפרסומת,
הרגישו כאילו עבדו עליהם. אחד הדברים שהיו הכי חשובים ביוטיוב מבחינתו של הקהל, הכנות, הורגש שהיא הוזנחה והושמה בעדיפות נמוכה אצל היוצרים. בעקבות כך, אחרי שנים של סטטוס קוו מעורפל, התפרסמו הנחיות לגבי איך נכון ומותר לשלב פרסומות בסרטוני יוטיוב. תום סקאי, יוטיובר שאני מאוד מעריכה שבשלב מסוים אפילו קיבל על הראש בעצמו בגלל אותו סטטוס קוו מעורפל, גם עשה סרטון שמרחיב על הנושא הזה. Specifically, how clear a YouTuber has to be that what they're doing or saying has been paid for. מאז, יוטיוברים בחול משתדלים מאוד שיהיה ברור לחלוטין שסרטון ממומן הוא פרסומת עוד לפני שלוחצים עליו, ומציינים זאת גם בכותרת הסרטון וגם בתמונת התצוגה המקדימה. בארץ לעומת זאת, עושה רושם שהנהלים האלה עדיין לא יושמו. סרטוני היוטיוב בישראל מלאים בפרסומות סמויות, ובאופן כללי הפרסומות מלאות ביוטיוברים. על הארטיק שלי. אני על הארטיק. אז פלייקון מתקרב. פסטיבל כוכבי הרשת, הגדול של ישראל. ולפי הדרך שבה הוא ממותג, זה הולך להיות פסטיבל על טהרת כוכבי הרשת המפורסמים. וזה הגיוני, כי זה מה שיש להם למכור. אין להם קהילה להתאחד בה, וגם אין להם בהכרח תוכן לדבר עליו. מה שיש להם זה עשרות בני נוער מפורסמים, ועשרות אלפי ילדים להפגיש איתם. ואני מרגישה שזה רק עלול להידרדר משם. כאמור, מצב קהילת היוטיוב בארץ מפגר בכמה שנים אחרי המצב בחול. יש לנו כנס ראשון לכל כוכבי הרשת והיוטיוב בפרט. נראה שסוף סוף הגענו ל-2010. זה אומר שרק עוד שנתיים תתפוצץ פרשיית פדופיליה או ניצול מיני? אני חושבת שזה רק עניין של זמן. כמו שאתם רואים, אני לא בדיוק אופטימית לגבי העניין הזה. אני רוצה להתבדות. מאוד מאוד מאוד. בבקשה תוכיחו לי שאני טועה. שכל התעשייה הזאת לא בנויה רק על פרסום וכסף. בבקשה תמליצו לי על ערוצי יוטיוב ישראליים איכותיים. אני כל כך רוצה להעריך את מה שקהילת יוטיוב בריאה וחזקה יכולה לעשות בארץ. אני כל כך רוצה למצוא תוכן ישראלי ביוטיוב שאני באמת אוכל לעמוד מאחוריו ולהיות גאה לעזור לקדם. עד עכשיו כמעט ולא מצאתי. חייבת להיות דרך יותר טובה לעשות את זה.